שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-24 באפריל 2016. ירח שחור עד השעה 4 בצהריים, לא זמן טוב להתחיל דברים, להתעסק בקיים, למרות שזה יום ראשון. אז הוא יוצא כבר מהקרב ומכניס אותנו לקשת, יש הרגשה של שחרור אנרגטי, הרבה יותר חופש מהבחינה הזאת. אנחנו רק צריכים להיזהר לא להיות יותר מדי נעולים על הדרך שלנו כדרך היחידה. יש משולש לסרס בשעה 9 בערב, זמן שאנחנו יכולים עוד ליהנות מהשפע ומהתמיכה של האנשים מסביבנו, מהתמיכה של האנשים מסביבנו, של החברה שיש סביבנו, ומהשפע שנוצר אצלנו בחיים כתוצאה מזה. אבל בלילה הירח נצמד למרס ברטרו ולאורך כל היום הזה, במיוחד בלילה כדאי שמאוד נשים לב לא להיות אימפולסיביים, לעשות את הפעולות שלנו במקום של שיקול דעת היום, הסתכלות על המרכיבים ארוכי הטווח של ההחלטות שלנו ולא רק סיפוק הגחמות והמאווים והרצונות המיידיים שלנו. הצמידות הזאת יכולה לעשות את זה שכל מה שאכפת לנו זה מה שאנחנו רוצים עכשיו ומיד, ואנחנו לא מספיק חושבים על האספקטים ארוכי הטווח. כל מה שאני אומר במיוחד נוגע בכל מה שקשור למערכות יחסים, לאהבה, לתשוקה, לאיך שאנחנו משיגים סיפוק בחיים שלנו. אז שנעבור את היום הזה בצורה הכי חיובית שניתן. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.